היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לנימנים. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לנימנים. טרו טרועה. לא טרועה. אז מה? יאללה, עכשיו ברכה. עכשיו ברכה. אוהבים אותך, המון המון מזל טוב, שתהיה מאושר ושמח. מזל טוב נימנים. אני רוצה לומר משהו. כן. מה? שיהיה לך הרבה צעצועים של פרווזר. מזל טוב. מזל טוב. אני רוצה לומר. מה? שיהיו המון בובות ומשחקים ושפרווזר הוא לא רק בובות קטנות.